אני התאלמנתי לפני 4 חודשים, איבדתי את אשתי בגיל 49 מהמחלה הקשה. אני עובד, אני מלמד תשבר 30 שנה, ואני לא מצליח לגדל את היתומים, ועכשיו הבת שלי התארסה, בעזרת השם בקרוב החתונה, קלו יסוימו. כידוע, הוצאות של קלה זה סכומים גדולים בשביל האולם, הקייטרינג, סומלת קלה ובגדים לקלה, נדוניה וכל הדברים שצריכים לקלה. אני לא מצליח להשיג את המטרה של הכנוס הסקלה ליסוימה. מאוד מאוד קשה לי, כתוב בכל הספרים הקדושים, שהקדוש ברוך הוא קורא ליתומים ילדים שלי, ומי שעוזר לילדים של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יודע איך להחזיר לו בכפל כפליים, רפואס, ישועס, פרנוסה. תודה רבה.